גם סופר מרכזי וחשוב ואין כמותו. הוא היה נספח לתרבות של ישראל באנגליה, אחר כך חבר מערכת מעריב, אבל מעל הכל, בראש לכל, הוא הינו סופר מרכזי חשוב שעיצב את הספרות העברית של המחצית השנייה של המאה ה-20 בכתיבתו הענפה מאוד. זכה בפרסים רבים, אני אזכיר שניים מהם. ב-2007 הוא זכה בפרס ראש הממשלה ליצירה, בשנת 2010 זכה בפרס ישראל בתחום ספרות ליוצרים כמובן. הספרים שלו הם נמנה אחדים, החשבון והנפש, שש כנפיים לאחד, קובץ הסיפורים השוק הקטן, זה האתר המיתולוגי של פתח תקווה, לב חכמים, קצי בגרות, של מי אתה ילד, אחות רחוקה, יהודי קטן, באמצע הרומן, זה איש על מדבר, בא מבקורים, רגל אחת בחוץ, אני לא הצבר המיתולוגי, לב שפוך, מתום לתום, אחד היצירות האחרונות, החדשות, שזיכתה אותו בפרס עגנון לספרות, סדרת קובץ רשימות ומסעות לחיות ולגדול בארץ ישראל, ועוד ועוד, גם מחזות. ידברו רבות היום ביצירתו, ועל כן אני אשאיר את הדברים הנוספים לדוברים המכובדים שלנו היום. ראשון להם הוא פרופסור אבנר הולצמן מהחוג לספרות, שכותרת הרצאתו היא גיבור זמננו וקורבנו, הטרילוגיה הסודית של חנוך בר-טוב. בלב יצירתו של חנוך בר-טוב ניצבים 9 רומנים שפרסם במשך 50 שנה, מ-1953 עד 2003. אפשר להבחין בתוכם בשלוש קבוצות. חטיבה לעצמה הם שני הרומנים הראשונים שפרסם בזה אחר זה ב-1953 ו-54, החשבון והנפש ושש כנפיים לאחד, רומנים שמעוגנים במציאות השנים ההן והם מן התגובות הספרותיות החשובות ביותר על המציאות הישראלית בימי ראשית המדינה. חטיבה שנייה, ידועה ומפורסמת, היא מה שנהוג לכנות הטטרלוגיה האוטוביוגרפית, כלומר 4 רומנים שמצטרפים יחד לפרשת חיים שלמה של גיבור אחד שעשוי בצלמו של המחבר, של מי אתה ילד, רומן הילדות, רגל אחת בחוץ, רומן הנעורים, פצעי בגרות, רומן הבריגדה, ומתום עד תום, רומן הבגרות והזקנה. אבל יש עוד 3 רומנים שלא מניתי, וזאת הקבוצה השלישית, והיא מורכבת מ3 רומנים שנכתבו בזה אחר זה בשנות ה-70 וה-80, כלומר ברווח הזמן שמפריד בין כתיבת שני חצאיה של הטטרלוגיה. ואני מתכוון לרומנים הבדאי, 1975, באמצע הרומן 1984, וזה איש של מדבר, 1990. כל אחד מן הרומנים האלה עומד בפני עצמו, וגם הביקורת התייחסה אליהם כל אחד בפני עצמו ולא קישרה ביניהם. אבל אני רוצה לטעון שיש טעם להתבונן בהם יחד כחטיבה ייחודית בכתיבה הרומניסטית של בר-טוב, מעין טרילוגיה בלתי מוצהרת, לכן קראתי לזה הטרילוגיה הסודית, שחלקיה יכולים להאיר זה את זה. לכאורה מדובר ב3 יצירות שונות מאוד זו מזו. הבדאי כתוב כרומן מתח בלשי, ספק רומן ריגול, במרכזו המאמץ לפצח את תעלומת זהותו של איש מסתורין בעל מספר ביוגרפיות חלופיות. באמצע הרומן משחזר את פרשת חייו של סופר עברי בן דור תש"ח, שגלה באחרית ימיו אל קצווי מערב ושם נפטר. ואילו זה איש של מדבר הוא וידויו של עסקן זוטר על פניה המכוערות של המציאות הפוליטית הישראלית שפעל בתוכה במשך 20 שנה. הספרים האלה נבדלים זה בזה לא רק בנושאים ובדמויות, אלא גם בעקרונות העיצוב שלהם ובדרכי המסירה שלהם. הבדאי מוגש כדין וחשבון מסכם מפיו של איש ביון ישראלי ותיק על מהלך החקירה שערך ופירותיה. באמצע הרומן הוא מבנה ספרותי מורכב ששוזר יחד כמה סוגים של טקסטים תוך כדי תנועה קדימה ואחורה ברצף הזמן. זה איש של מדבר כתוב בגוף ראשון כסדרה של 8 מונולוגים שמשמיע הגיבור בפני הפסיכולוג שלו בפגישות הטיפוליות.
אבל מעבר להבדלים הברורים האלה, מצטיירים מכנים משותפים עמוקים יותר בין שלושת הרומנים. כל אחד מהם הוא סיכום חיים, סרטוט דמות של אדם באמצע שנותיו, על רקע האירועים הגדולים של התקופה. כל אחד מהרומנים האלה עשוי בצורת חקירה, על סממניה הטיפוסיים. יש בו איסוף ראיות, עיון במסמכים, האזנה לקלטות, גביית עדויות, וידויים של בעל הדבר עצמו, והגשת הממצאים לשיפוטו של הקורא. כנגד הגיבור, או הנאשם במרכאות, מתייצבת דמותו של החוקר, שגם הוא נוכח בכל אחד משלושת הרומנים, החוקר שבעצמו נגרף אל סיפור החיים המצטייר מולו. איש הביון שמשחזר את דמותו של הבדאי מוצא את עצמו מופעל עמוקות על ידי סיפור החיים שנבנה לעיניו, עד שהוא אפילו משנה את חייו בהשפעתו. ההיסטוריון הצעיר נמרוד שוב, שנסחף בעל כורחו אל חקירת פרשת חייו ומותו של אביו, הסופר בלפור שוב, וגם הוא מטלטל בעקבות החקירה הזאת ללא תקנה. גם הפסיכולוג של אסף לוויתן, הלא הוא אישל, מצטייר כמי שווידויו הנסער של המטופל נוגע בו עמוקות מן הסיבות האישיות ביותר. במאמר מוסגר אני רוצה לציין שקיים קשר מפתיע, מוזר, בין שלושת הרומנים האלה לבין היצירה המרכזית האחרת שברטוב חיבר באותה תקופה תיכונה של עשייתו הספרותית. אני מתכוון כמובן לביוגרפיה דדו, שהוא כתב בין 1976 ל-1978, כלומר אחרי פרסום הבדאי ולפני כתיבת באמצע הרומן. דדו היא ביוגרפיה מחקרית מתועדת לכל דבר, שהאותנטיות שלה אינה מוטלת בספק, ועד היום היא אחד המקורות ההיסטוריים החשובים להכרת מלחמת יום הכיפורים. זה ספר שמבוסס מטבע הדברים על המון מקורות תיעודיים, יחד עם רשומות אוטוביוגרפיות תמציתיות שדוד אלעזר הותיר אחריו, ועם זאת, גם על הספר הזה אפשר לגשת בכלים ספרותיים. כמו שלושת הרומנים שהזכרתי, גם זה ספר שמתאר מהלך חיים של אדם שחייו שזורים בצמתים המרכזיים של ההיסטוריה היהודית במאה ה-20. גם הוא מוגש כפרי של חקירה אינטנסיבית, ודמותו של החוקר, כלומר חנוך ברטוב עצמו, נוכחת היטב בין דפי הספר. גם כאן, כמו בשלושת הרומנים, התוצאה של הספר זה משבר פתאומי ששיבש את חייו של הגיבור והסיט אותם למסלול אחר. כמו ברומנים, פרשת חייו של דוד אלעזר מתקשרת לכוחות היסוד שמניעים את כתיבתו של ברטוב, ולא במקרה הוא מדגיש בספר את המטמורפוזה שחלה בדדו, הנער היתום מסרייבו שעלה ארצה בעת מלחמת העולם השנייה, ותוך שנים ספורות הוא המציא את עצמו מחדש כדמות ישראלית צברית מובהקת, ונעשה לאחד מבכירי המפקדים במלחמת העצמאות. האם אין כאן הדהוד לדמותו של גיבור הבדאי, הילד היהודי מפרנקפורט שנותר לבדו ממשפחתו, חבר לחיילי הבריגדה בתום המלחמה, ובא ארצה באוניית מעפילים, ומיד בדה לעצמו ביוגרפיה ילידית שורשית שמחקה את עברו הגלותי. עוד יותר מכך בולט הקשר בין דדו לבין באמצע הרומן. ראשיתו של הרומן נעוצה בימי מלחמת יום הכיפורים. המספר נמרוד שוב שקוע שנתיים בפענוח 24 קלטות שאביו הותיר אחריו כדי להתקין מהן את הספר על חייו של האב, וההאזנה לקלטות האלה לוחדת אותו כמו דיבוק. מן הסתם מהדהד כאן רישומה של החוויה המטלטלת והמדכדכת שברטוב עצמו עבר בחודשים שהאזין ל-35 קלטות ממוצב הפיקוד העליון שחשפו לפניו בלי כחל וסרק את מהלך המלחמה. על אף ההבדלים בין המצביא שהודח לבין הסופר שאיבד את דרכו, ניתן לאתר בעומק הדברים קווים מקורותיו של דוד אלעזר שהזינו משהו בדמותו של בלפור שוב בצד מקורות אחרים. בולטת למשל ההקבלה בין הטלטלה שפקדה את בלפור שוב ועקרה אותו ממסלול חייו אחרי מלחמת יום הכיפורים, לבין השנתיים האחרונות בחייו של דוד אלעזר בצל ההדחה מתפקידו והניסיון לטהר את שמו. אולי לא למותר לציין שגם בלפור שוב וגם דוד אלעזר, שניהם נולדו ב-1925, שניהם מתו מהתקף לב פתאומי בתחילת שנות ה-50 לחייהם, והותירו לאחרים להשלים את המשימה שהכינו את עצמם לקראתה, להעלות את סיפור חייהם על הכתב.
עד כאן המאמר המוסגר, ומכאן אני חוזר אל הציר המרכזי של הדברים שלי. מה התבקש לחנוך בר-טוב לומר בשלושת הרומנים האלה, ומה אמר בהם שלא ביטא ביצירותיו האחרות? אתחיל לפי הסדר בהבדאי. הבדאי הוא גוף חריג במכלול לכתיבתו של בר-טוב. בניגוד לשאר ספריו שרבויים מקומיות ארץ ישראלית ומעוגנים בניסיונות חייו, זה רומן שמתרחש בסביבה בינלאומית מובהקת, ולכאורה הוא רחוק מלהיות אוטוביוגרפי. זירות ההתרחשות שלו נעות בין לונדון, פריז, פרנקפורט, ציריך, תל אביב מבליחה רק בשוליים. מערך הדמויות גם הוא אומר ססגוניות בינלאומית, ויש ביניהם דיפלומטים, פוליטיקאים, אנשי ביון, גרמנים, צרפתים, בעלי הוצאות לאור אוונגרדיות בפרנקפורט ובפריז, פסיכיאטרים יהודים, גרמנים ובריטים, הרפתקאות חובקות עולם. מבחינה זו הבדאי הוא מעין התפרעות ספרותית של בר-טוב, פעם אחת ויחידה שהרשה לעצמו לחרוג ממעגלי השייכות המקומיים שכתיבתו נטועה בהם. הסיפור עצמו נראה כמו תעלומה בלשית. ראשיתו בתאונת דרכים ליד לונדון, אזרח גרמני בשם היינץ איזידור ברגרזון, לפי מה שכתוב בדרכון שלו, נפגע, מאבד את הכרתו. תחילה מתעורר הרושם שמדובר בדיפלומט גרמני, ולכן נכנסים לתמונה הקונסוליה הגרמנית בלונדון ושירותי הביון של אותה מדינה. בינתיים צוות טלוויזיה משדר את תמונת האיש נטול ההכרה, ואיש מודיעין צרפתי שצופה בכתבה מזהה אותו כגבר צרפתי ממכריו, לוחם מחתרת לשעבר בשם אנרי מונטרלן. באותה שעה הקונסול הגרמני מוצא בחפציו של הפצוע, הוא מסיק מכך שמדובר בסוכן ישראלי מוסווה. ישראל הוא ממציא את עצמו כיליד שבילידים. אחרי שהוא מתרפא מפיצול הזהויות, הוא דבק בארץ לבלי שוב עד מותו במלחמה. ואילו בלפור שוב, יליד תל אביב הקטנה, שהיה לבן מושבה או לאיש קיבוץ, נהפך באחרית ימיו ליהודי נודד ברחבי אמריקה, תלוש מסביבתו וקרוע ממשפחתו. הקומפוזיציה של באמצע הרומן היא המסובכת מכל אשר יצר בר-טוב מאודו. הוא עצמו דימה אותה כמה פעמים לפקעת צמר שנחתכה בסכין, וקצות החוטים הפצועים מבצבצים מתוכה לכל עבר. זהו סבך בין 3 פנים לפחות. סיבוך ראשון נעוץ בערבול הנמרץ של סדר הדברים. קורותיו של בלפור שוב באמריקה ניצבות בחזית הסיפור ומשוחזרות שלא לפי סדר התרחשותן, ובין לבין ניתנות פיסות מחייו הקודמים בצורת פסיפס מורכב, וגם קטעים ממה שעבר על בני משפחתו בתקופת היעדרו ואחרי מותו. סיבוך שני קשור לתהליך המסירה של הרומן ולזהותם של הדוברים בו. מה שנראה תחילה כסיפור מטעמו של מספר חיצוני כל יודע, שמלווה את הגיבור וחודר אל חיי הנפש שלו, מתברר במפתיע בפרק השלישי כסיפור שמוגש מפי בנו נמרוד. הבן מנסה להשליט סדר בפרשיות חייו של אביו ולהתקין מהן את הרומן שבלפור שוב עצמו היה כותב אילו התאפשר לו. קולו של נמרוד מתערבב ברצף הסיפור, ומלבד עבודת השחזור של חיי אביו אפשר ללמוד לא מעט גם על חייו שלו. ויש עוד ישות מספרת אחת שמפציעה בשלב מוקדם ברומן, והיא קארן פידלר, אהובתו האמריקאית של בלפור שוב, שבפניה הוא גולל את וידויו הגדול במשך עשרות שעות בעת שהקליטה אותו בלא ידיעתו, וקטעים מאותן קלטות מתומללות שזורים גם הם ברצף הרומן. אם כן, המרקם המסובך של הספר מתהווה מן העירוב בין 3 הקולות המספרים והיחסים המורכבים ביניהם. סיבוך שלישי נובע מטבעם וממעמדם של אותם טקסטים שנשזרים ברקמת הרומן. הספר שמוגש לנו כביכול חיבורו של נמרוד שוב על חייו של אביו, אבל הוא מורכב משלל טקסטים וחומרים, וביניהם קטעי סיפורים, רשימות, מכתבים מעזבונו של בלפור שוב, תמלול של וידויו המוקלטים באוזני קארן פידלר, תמליל של קלטת שבה קארן פידלר עצמה מדברת, וגם להוסיף סיבוך על סיבוך, יצירות ספרות מאת הגיבור שמתקיימות בחללו של הרומן כישויות משפיעות בפני עצמם. אבל מבעד לתחבולות האלה של הערבול, הפירוק, הפיצול, מצטיירת לעיני הקורא פרשת חיים שלמה של בן דור תש"ח, דמות ייצוגית וייחודית כאחת, בעליותיה ובנפילותיה.
כאשר הרומן הזה יצא לאור ב-1984, הוא נעשה, אולי עוד יש כאן מי שזוכרים את זה, נעשה לנושא של שיח רכילותי די ער בקריית ספר, משום שקווי המתאר ופרטי העלילה הזכירו לרבים, ולא במקרה, פרשת חיים אמיתית של אדם ידוע, והיו גם מי שנקבו בשמו, ולכן גם אני יכול לנקוב בשמו, מתי מגד. אבל מעבר לזיהוי הספציפי, ניכר שברטוב שיקע בגיבורו חשבון אישי וקיבוצי כואב, פרי אותו עשור סוער, אותו עשור שראשיתו במלחמת יום הכיפורים, המשכו בסילוקה של תנועת העבודה מן השלטון ב-1977, וסיומו במלחמת לבנון הראשונה. דמותו של בלפור שוב עצמו נבנית בזיקה ממשית וסמלית לבני משפחתו. מצד אחד הוא שואף להיות היפוכו של אביו, היהודי הישן, שמגלם בעיניו את כלכלותיו של הקיום היהודי המסורתי. מצד אחר הוא צומח בצילו של אביו החלופי, החותן שלו, שהוא מעמודי התווך של התנועה הקיבוצית, אבל אותו חותן עצמו, התגלמות החלוץ העברי, גם הוא מסיים את חייו בסימן הערעור על הזהות העברית החדשה, ומשאלתו האחרונה היא להיקבר בלוויה יהודית דתית. שמו של הגיבור, גם הוא כמובן מסמן את החיבור והעימות הפשוט או האירוני בין עלילת העל הציונית, הנרמזת בשם בלפור, לבין אחד העיסוקים היהודיים המובהקים ביותר, מלאכת השחיטה והבדיקה. הדמות המובסת של בלפור שוב שימשה לחנוך ברטוב כלי לצקת לתוכו את שלל האכזבות והספקות שפיעמו בו לנוכח מה שנראה בעיניו בתום 100 שנות ציונות, כסדקים המאיימים על החלום הציוני ועל שלמות הבית הקולקטיבי שהוקם לאורו. אם אכן הרומן נכתב בהשראה כלשהי של חייו של מתי מגד, נדמה לי שגם אלף בית יהושע הוקסם מן הדמות הזאת ונתן לזה ביטוי משלו, הרי ניתן לשער מה זעזע את ברטוב בפרשת החיים הזאת, ואיזה סמליות קודרת הוא מצא בה. מתי מגד, הסופר שהיה בצעירותו אחד הדוברים הבולטים, הכריזמטיים של דור תש"ח, בחר לימים לנטוש את ישראל, לשבת בניו יורק ולהתמסר לכתיבה מלאת רחמים עצמיים על עברו האבוד. ומן הסתם הוא נראה לברטוב כגילום מוחשי של החרדות והסיוטים שליבו לא העז לגלות לפיו, אבל דמיונו הספרותי מצא בהם כר נרחב להשתרע. החוליה השלישית היא הרומן זהי של מדבר. כמו באמצע הרומן, גם הוא מבוסס על סדרת מונולוגים מוקלטים, וכמוהו הוא מציג אדם תקוע, שמדווח בשטף של דיבור נסער על השבר בחייו. מתוך 8 השיחות עם הפסיכולוג עולה סיפור חייו של הגיבור, אסף לוויתן, המכונה אישל. מלכתחילה הוא חותר לחשוף את צירוף האירועים שהתחולל כחצי שנה לפני כן, והביא אותו לקריסה נפשית. אבל השיחות שלו סובבות סחור סחור סביב המוקד הזה, ורק בשיחה האחרונה הוא מרהיב עוז לגעת ישר במקום הכואב. עוצמת השבר נובעת מכך שבאותו יום עצמו, בצירוף מקרים גורלי, הגיבור איבד באופן פתאומי את שתי הדמויות הסמכותיות של חייו. במקרה נגלה לו הסוד שהוסתר מפניו כל השנים, שאביו הנערץ, הקבלן אדיר המעש קטריאל לוויתן, מחלוצי היישוב ובוניו, בעצם אינו אביו הביולוגי, וכי הוא כנראה בנו של מוזיקאי יהודי גרמני שנרצח בדכאו חודשים אחדים לפני לידתו. התברר לו שהוא הגיח מרחם אמו בליל חג המולד של 1939, בשעה שהאם, שחקנית ברלינאית לשעבר, הורדה מספינת מעפילים בחוף תל אביב וחתרה במים הרדודים אל החוף. בעודו מנסה לעכל המום את זהותו החדשה, מתחולל בחייו מפץ קשה אף יותר, כאשר חברו ופטרונו, אביק סער, קרס ומת בעודו נושא את נאום הניצחון בפני מרכז מפלגתו בדרכו להנהגה הלאומית, בתום שנים של חתירה עקשנית אל אותו יעד. כך באבחה אחת הגיבור איבד גם את זהותו כבנו של אביו, וגם את תוכן חייו כעוזרו ומשמשו של הפוליטיקאי שעבד אותו באמונה 20 שנה, ובעטיו גם הוצמד לו הכינוי איש של. הוא עצמו מודה בכנות שאין לו מהות פנימית משל עצמו, ובמובן זה הוא משול לזיקית. אותה מהות זיקיתית היא זו שמוטטה אותו ברגע המשבר, משום שההפשטה הפתאומית משתי זהויותיו הותירה אותו ישות ריקה.
בלי יכולת לאמץ תוכן חדש לחייו, גם לא בתחום המשפחה, שבו הוא מתנודד בין שתי גרושותיו לבין אמו ובין דירות ארעי שונות. אפשר לראות באיזה איש של מדבר, משל אוניברסלי על נפש נרצעת, שאינה מוצאת מנוח ותכלית בלא להישען על חסותן של נפשות חזקות ויציבות ממנה. אפשר לתאר אותו גם כסאטירה פוליטית, משום שחלק גדול מדבריו של אישל מוקדש לתיאור רשת התככים שרוכשת בקרביה של מפלגה גדולה דמוית מפלגת העבודה. במובן אחר ניתן לתאר אותו כווריאציה אירונית על עלילת העל הציונית שמוטבעת בכל ספריו של חנוך בר-טוב. הביוגרפיה של אסף לוויתן ובני משפחתו וכן זו של אביק סער נוגעות בכל נקודות המפתח של העלילה הזאת. ראשיתה בעלייה החלוצית של שני אבותיהם באחת האוניות שהשיקו את תקופת העלייה השלישית, המשכה במפעלי הבנייה של קטריאל לוויתן בכל רחבי הארץ. חייו של אסף אישל הצעיר כעורך של עיתון סטודנטים אנטי-ממסדי וכעיתונאי רודף סקופים כאילו מאיירים את התיאורים המחקריים הנפוצים של דור הבנים שצמח בצילם הענק של האבות ולא פיתח עמוד שדרה משל עצמו. אישל, האיש שעיקר כוחו בפיו, הממלל בלא הרף, הוא התגלמות חיה של הנחיתות כלפי אביו, איש המעשה שמשנה את העולם וצובר נכסים בזכות ידיו העובדות. מאחורי כל אלה נחבא הנושא העמוק של הרומן, והוא עניין הזהות. מי אני? כאילו שואל אישל את עצמו. האם הוא דור שני לחלוצים, בנו ויורשו של קטריאל לוויתן, בוני הארץ, או שהוא בנו הביולוגי של אותו יואכים זונטג שעבד כקורבן הנאציזם? ואולי כפי שנרמז, אביו הוא בכלל מישהו אחר. לא במקרה עיצב אותו בר-טוב כמי שנולד מן הים פשוטו כמשמעו, ברמיזה אירונית למשפט הפתיחה הנודע של פרקי אליק למשה שמיר, שנעשה סיסמה ותו מאפיין לדיוקנם הסטריאוטיפי של בני הארץ. אישל הוא הניגוד המוחלט של אליק שמיר, הצבר המיתולוגי המואר, אף על פי שהוא נולד מן הים לא פעם אחת אלא פעמיים. התברר שבסוף הלילה שחתם את היום הגורלי שבו נהפכו חייו, הוא מצא את עצמו, לא ברור כיצד, מוטל שיקור כלות על שפת הים, גופו נטול ההכרה משכשך במים, בדיוק בנקודה שבה ילדה אותו אמו 45 שנים לפני כן, ולא זו בלבד, אלא שמכל האנשים בעולם, דווקא אמו היא שמצאה אותו מוטל שם בעלות השחר. כך נחתם המעגל הראשון של חייו בשיבה לנקודת האפס, ומכאן מעורפל זהות, חסר עתיד, הוא ינסה להמשיך את דרכו הלאה. אף על פי שאסף לוויתן טיפח שאיפה להיות סופר ורקם תוכניות לרומן שלא נכתב, הוא שונה בהיבטים רבים מבלפור שוב, הסופר התקוע מבאמצע הרומן. ודאי שרב ההבדל בין השניים האלה לבין הגיבור של הבדאי. ובכל זאת בעומק הדברים, משהו בסיסי מקשר בין שלוש הדמויות האלה, וזוהי תכונת הזיקית שכבר הזכרתי, שמיוחסת במפורש לשניים מהם, לוויתן וחברוני, והיא גם משתמעת בסיפור חייו של בלפור שוב. כל אחד מהם הוא זיקית, הוא מלהטט ומטלטל בדרכו בין שלל זהויות, סביבות אנושיות, עיסוקים מתחלפים, עד שאירוע גורלי טראומטי משיל מעליו את המסכות, מרוקן אותו מצבעי ההסוואה של הזיקית ומעמיד אותו פנים אל פנים מול הריק. גיבור הבדאי צולל לאובדן הכרה בלי סיבה גופנית נראית לעין בעקבות אותה תאונת דרכים, עד שהפסיכיאטר שמטפל בו מאבחן שמצבו נגרם ממחיקה גמורה של אישיותו, והוא מצליח להחזיר אותו לחיים רק על ידי היצמדות לאחת משלוש זהויותיו. בלפור שוב נקלע למצב דומה אחרי צאתו לארצות הברית, דווקא בפתחה של שנת החופשה שאותה הוא עמד להקדיש סוף סוף לכתיבת הרומן של חייו. דווקא אז הוא גילה שאיבד את אחיזתו בעולם ואינו יודע מי הוא, ולכן הוא אינו מסוגל לשוב אל ביתו ואל משפחתו. ואילו אסף לוויתן נקרע בבת אחת מכל מסגרות הזהות שלו, נאחז שיתוק, וספק אם הטיפול הפסיכולוגי יביא לו מזור. שלושת הגיבורים האלה שונים מדמות המרכז האוטוביוגרפית המתפתחת בארבעת הרומנים המרכזיים של בר-טוב, שעם כל חיבוטי הזהות שלה היא נטועה עמוק בקרקע המציאות הישראלית ונתיב חייה עקיב ויציב. אבל המחבר מכיר גם אותם, מבחוץ וגם מבפנים, ומן הסתם הוא שיקע בהם לא מעט מן המרתפים האפלים, הסיוטיים שבנפשו.
נראה שדווקא דמויות זיקית מתעתעות מעין אלה היו נחוצות לו כאימומים לקלוט עליהם את המרקם הסבוך עד אין קץ של זהויות יהודיות במאה ה-20. כל אחד מהם בדרכו שלו הוא גיבור זמננו וקורבנו, כפי שמוגדר במפורש גיבורו של הבדאי מפי אחד הצופים בו. דמות שמייצגת משהו עמוק במפת הגורלות היהודית הישראלית, ועם זאת מועדת להימחץ תחת מסע הביוגרפיה שלה. תודה. תודה רבה לפרופסור אבנר הולצמן. אני מתכבדת להזמין את סופר א' ב' יהושע להרצאתו שכותרתה דור לדור יביע אומר. אני רוצה לנסות למפות משהו בין שני הדורות. מה שנקרא דור מלחמת השחרור, לא דור הפלמ"ח, אני אף פעם לא משתמש במושג הזה. אם אפשר. מה קרה? אפשר לשים את זה שפשוט אני מקליט אותו ו... את מי אתה מקליט? אותך. למה לא הקלטת את אבנר? גם הקלטתי את אבנר. אז למה הוא לא נתת לו כזה? אותו הקלטתי בהזדמנות אחרת. כן. דור אחר מקליטים אותו. וכיוון אני יודע שבדרך כלל יש אנשים שדוחים את המושג דור, וזה לא נכון. כלומר, ודאי יש הבדלים גדולים בין הכותבים באותו דור, וכל כותב, כל סופר הוא סופר לכשעצמו, ואנשים לא אוהבים שמכניסים אותם לדור ומנסים למצוא מכנה משותף. ואף על פי כן, כאשר באים ומנסים למפות את הספרות ולחקור יפה, רואים שיש מכנים משותפים בין דורות ספרותיים שיכולים להיות נעים על גילים שונים, כי בין טווח הגילים לא צריך להיות אותו דבר, אבל עדיין יש קשר בין אהרון מגד לבין נתן שחם, לבין חנוך בר-טוב, אפילו לגבי, ודאי לגבי שמיר, וגם אפילו לגבי יזהר, שאני יודע שאתה היית מקורב מאוד אליו במיוחד, והוא הבולט ואולי המיוחד בתוך הדור הזה של מלחמת השחרור, מה שנקרא, והדור שבתוכו גם היו סנדים, שני הסנדים. לעומת הדור אני משוייך אליו, דור המדינה, שכאן יושב אפלפלד ועמוס עוז וקניוק וקנז וכהנא כרמון ואורפז, ואפילו צירפנו לנו את הילד הזה גרוסמן לאחרונה. ההבחנה של דור, והיה מתח בין שני הדורות, ואני יודע יפה מאוד שברמה מסוימת אתם סבלתם מהדור שלנו. התגברנו. חנוך, אין כמוך. אבל אחר כך, אני לצערי הרב, אני לא הערתי את ההערה הזאת מקודם, כיוון שאני צריך ללמד, אז אני לא אשמע את מה שאתה אומר, כיוון שאני צריך, חבל, אני יודע, אבל אני אוציא את זה ממך. יש הקלטה. אני לא מדבר על ספרות. אתה לא מדבר על ספרות. אבל אני רוצה לשמוע על מה שאתה לא מדבר על ספרות. אני אשאר לך עותק. נו, בסדר. אתם רואים דור לדור יביע עומר, כן, כבר עומר באלף, לא בעין, כן. במלחמה הזאת, בהבדל הזה בין הדורות, עסקו כמובן כמה וכמה מבקרים באלימות די גדולה, ואני לא רוצה עכשיו למנות את שמם. חלק מהם חזר בתשובה, כמו אנחנו יודעים, ידידנו, חברינו, זיכרונו לברכה, גרשון שקד, והדור החדש, כמו אבנר הולצמן ואחרים, מתקנים את המעוות. אם כן, כשניסיתי לברר מה היה ההבדל, מה קרה כאן בהבדל בין שני הדורות הללו, ומה היה ייחודכם שלכם, ואתה באמת ברמה מסוימת העשיר ביותר
והמגוון ביותר מבני הדור הזה. יזהר, עם כל גדולתו של יזהר, עבד על מסילה אחת. אני לא חושב שיש שם גיבור אחד למעלה מגיל 23, ויש מקום אחד לצפונה לרחובות. ופעם אחת בדקו את זה. וטוב שניצה בן ארי איננה נמצאת כאן, הייתה בהתחלה מתנפלת עליי, אבל עדיין אנחנו יודעים, והוא גדול מכולם, גדול ממי שהיה מגיע לו פרס נובל, זה באמת ליזהר, שהוא עשה דברים מיוחדים שאין דוגמתם. אבל הוא היה לכשעצמו. אבל אתה ברמה מסוימת, חנוך, שאני בדקתי שוב פעם בוויקיפדיה, ואת הסקירה של אבנר עכשיו, הסקירה של דברים שהוא חידש עכשיו, אני לא יודע אם אתם הבנתם שהוא חידש עכשיו לגבי כמה על 3 הרומנים שלא היו, שקצת היו נידחים מול הרומנים האחרים הידועים, אבל שוב פעם כשבדקתי את זה, גם על הספרי המסות, גם על ספרי הנסיעות, גם על כמובן הרומנים עצמם, בראשם של מי אתה ילד, ופיצי בגרות, ושש כנפיים לאחד, וכל מה שקשור בכך, אבל גם כל עושר היצירה הזאת, היא הייתה באמת אחד הביטויים המרכזיים ביותר של הדור הזה. ובכל אופן, כאשר אנחנו התחלנו לכתוב, פסחנו עליכם. אני אומר את זה, פסחנו, אני יודע גם את זה מעדויות אישיות. אני לא נכנס לדברים הקשים שאמר אפלפלד, שהוא אמר בשעתו, אני לא כותב ספרות בוטנית, ככה הוא דיבר על יזהר, אני לא כותב ספרות בוטנית. זה היה אכזרי, כן? בהתחלה הוא אמר, אני הסופר היהודי היחיד, אני ממשיך את ברנר ואת עגנון, אחר כך עכשיו הוא מדבר על ספרות שהוא סופר הישראלי היחיד, לא משנה, אפלפלד כשעצמו, אבל היו לו ביטויים חמורים מול הדור הזה שלכם. וגם עמליה דיברה דברים קשים. אנחנו לא דיברנו. ואני תמיד חזרתי ואמרתי, אני מעריך את העבודה הספרותית הטובה והמלומדת והכישרונית במה שנקרא במארג הסיפור, בעבודת הסיפורת, בעבודת העלאת הדמויות למיניהם, על כל מה שקשור בכך. הייתה לי, תמיד ציינתי את זה כערכה, אבל מה היה ברור, גם לי, גם לכנז, גם לעמוס, שאנחנו נבדלים מכם, שאנחנו יוצרים את הפרסונה הספרותית שלנו מחוץ לכם, ונאחזנו בעגנון שלא מצאנו את עקבותיו ביצירות שלכם, לא שלך, לא של, לפי דעתי, לא שלך, ודאי לא של יזהר, ודאי ההפך הגמור מיזהר, גם לא לשמיר, גם לא לאחרים. ואנחנו נדבקנו לעגנון, בעוד שברמה מסוימת הדור שלכם המשיך באופן אורגני את הספרות שקדמה של הדור הקודם לכם, שאלקין היה קורא לזה ספרות ארץ ישראל, שבתוכם ברש וקבק וקמחי ואחרים שנשכחו לחלוטין, ולא יאומן איך שעגנון מחץ את כל הסופרים האלה. לא נשאר מהם כמעט, לא מטפרים מהם. פה ושם בא איזה חוקר באוניברסיטה וכותב משהו על ברש, או כותב משהו על קבק, אבל מהסופרים הללו כתבו פרוזה דשנה, עמוקה, מפותחת, לא נשאר כלום. אבל אתם ברמה מסוימת המשכתם לכתוב מתוכה בקו האורגני הזה. מה בעצם היה אולי הסימן המובהק ביותר של הדור הזה, שאנחנו קוראים לו דור מלחמת השחרור? אני לא קורא לזה ציונות. אתם יודעים שאני בשנים האחרונות מנסה כמה שיותר לצמצם את השימוש במילה ציונות. לצמצם ולדבר על ציונות, הקמת מדינה, השאר זה אידיאולוגיות כאלה ואידיאולוגיות אחרות, ואין זה דבר אחר. אבל בחוויית הקמת המדינה, ואתה היית אחד
הייתי אומר אולי אחד הלוחמים היחידים בתוך הקבוצה הזאת. אתה נלחמת. צריך לייצג, מישהו צריך לייצג את הדור. מה? מישהו צריך... מישהו היה צריך לייצג שם במשוריין, בזהו, בדרך למה זה היה, לגוש עציון. השאר, אני יודע, מגד היה בזהו, בחוץ הארץ, לא חשוב, לא ניכנס עכשיו לפרטים. אני משעשע אותך עכשיו כדי ש... אני מבין שאתה מבין אותי. כן. והתנדבת לבריגדה, להתנדב לבריגדה בגיל 17, רק לכם במלחמת השחרור. אבל החוויה המרכזית הזאת של הקמת המדינה יצרה איזה קונטקסט שבתוכו לא יכולנו להשתלב ולא יכולנו להתחבר אל זה. המדינה כבר הייתה קיימת כאשר התחלנו לכתוב, היא הייתה עובדה. התחושה שאתם בונים, שאתם שותפים בתוך הקמת המדינה כחוויית יסוד, לא משנה שלאחר מכן נכתבו ספרים שכבר לא התעסקו בזה. אבל התחושה של הסולידריות האורגנית עם הערכים היסודיים שהיו קשורים בכך, זאת כבר לא הייתה החוויה שלנו. כל אחד על פי דרכו, והחיבור לעגנון היה ברמה מסוימת דרך להימלט מן הספרות העברית לדורותיה ברציפותה. עגנון במיוחד ברמה הסימבולית שלו, ברמה המופשטת שלו, הוא היה הדרך לאיכשהו לעקוף גם את הדור שלכם וגם את הרציפות של הדורות שקדמו לכם. מאוד מוזר שאני שוב פעם בודק את רמת הלשון אצלך, ועכשיו קראתי שוב פעם את של מי אתה ילד ואת פצעי בגרות, ואת רמת הלשון של שמיר, ולא מדבר על יזהר. רמת הלשון שלכם הייתה גבוהה מאוד. בקשר נניח להשווה את זה עם אפלפלד, עם עצמי, עם קניוק, מבחינת הלשון, מבחינת רמת הלשון, מבחינת עושר הלשון. מעגנון לקחנו ריתמוס, לא לשון. מעגנון לקחנו ריתמוס, אני לפחות. הוא לא, עגנון מבחינה לשונית, אנשים אולי מדברים על זה, ליזהר יש פי 1000 אוצר מילים מאשר לעגנון. פי 1000 יותר, לא פי 1000, קצת מוגזם, אבל הרבה יותר. עגנון נתן ריתמוס. ואת הריתמוס הזה, מתוך הריתמוס הזה שאפלפלד לקח באופן ברור, אני לקחתי. ברמה מסוימת עמוס, גם כן אתם מתחילים רק את מיכאל שלי. הייתה בעיה שקשורה הייתה אפילו בהתמודדות עם רמת הלשון שלכם ורמת התיאור. בתוך זה, הצורך להבדיל את עצמנו מכם יצר איזה פער שהמבקרים גם ליבו אותו בביקורת, ברמה מסוימת בביקורת, לפעמים הייתה אכזרית על אני לא אזכיר כאן שמות המבקרים, אבל מכירים אותם, כן. והביקורת הזאת יצרה פתאום איזה פער שהשאירה אתכם, ואני מרגיש אשמה. אני אומר את זה, אני מרגיש אשמה. שברמה מסוימת הפכנו להיות בולטים יותר, חשובים יותר, וברמה מסוימת גם הייתה איזו הזנחה של הספרות הזאת, שעכשיו אני חושב שיש, מקווה שנעשה תיקון לזה. הביקורת שלכם על ההוויה הישראלית הייתה ביקורת שנעצרה באיזשהו נקודה. אנחנו יכולנו להשתעשע ברמה של הרס הרבה יותר, מתוך הנחה שהקיים יחזיק את עצמו. יכולתי לדבר על מות הזקן, או להרוס רכבת במסע הערב של יתיר, או לעשות דברים שאפלפלד עשה אותם, מתוך הנחה שזה עומד וקיים.
אתם לא יכולתם ללכת לזה, כיוון שזה היה דבר שהייתם, אתם בניתם אותו, ולכן גם כאשר ביקרתם, גם שהנה התיאורים הללו של הזיקית הזאת שמשנה זהויות וכולי, עדיין היה איזשהו כבוד יסודי לקיים שבעשייתו אתם השתתפתם. אני אמרתי במובן מסוים שעכשיו אתם כבר, ואתם בגילים מתקדמים, ואנחנו גם כן נלחמים על מקומנו, אבל עכשיו כבר זה לא השאלה הזאת. יש איזו הרגשה שדור לדור יביע עומר, אבל צריך להיות גם איזושהי התחברות בחברה אורגנית יותר בין שני הדורות הללו. המעשה שעושה אוניברסיטת תל אביב גם דרך מרכז קיפ, במחקר במיוחד ובעבודה מיוחדת על דור מלחמת השחרור, וגם ברמה שבה נעשות עכשיו האינטגרציות הללו, בעיניי זה דבר חשוב. אחרי הפערים שהיו חלקם מוצדקים וחלקם מלובים על ידי הביקורת. אני אומר רק עוד מילה אחת, וזה היה העניין הכנעני. היה לנו, ודאי ביהושע קנז, ודאי ברמה מסוימת אצל קניוק, וגם אצלי, היה אלמנט כנעני שאותו לא יכולתם לסבול. אתה במיוחד, לפי דעתי, לא יכולת לסבול. לא יכולת לסבול שכאן זה מתחילים מחדש. שאין, ולכן גם כל הסיפורים הללו על זהויות מתחלפות וכל זה, לא האמנת. לא רק של מי אתה ילד, שבו היה צריך להתחבר מאיפה הגעת. ולא אליק נולד מן הים, אבל גם אליק נולד מן הים, אחר כך הלא שמיר כתב, לא התכוון ודאי, ואחר כך היה יונה בחפר זרה וכולי, ונסה להתחבר. אצלנו הכנעניות המסוימת הזאת יכלה לקפוץ באופן חללי ולהגיד, האלמנט הכנעני בעיניי הוא תבלין נכון לציונות. תבלין, אבל מוכרח להיות בציונות איזה אלמנט כנעני. אחרת יורדים לחוץ הארץ. אחרת הולכים לחוץ הארץ, ואתה מכיר את זה. לכן הכנעניות היא תבלין נכון לומר, יש כאן מהפכה יסודית בזהות הזאת, והיא משתנה והיא אחרת, והיא לוקחת את עצמה על האחריות הטוטלית. זה לא המשכיות פשוטה. אבל זה כבר יעשו המבקרים. אני אמרתי שאני הולך על שדה מוקשים, אתה תפוצץ אותם בחזרה אחר כך, ואני אשמע אחר כך מה זה. בואי, תודה רבה לך. מילה. אני אמרתי על המקום. המקום ינחם את כולנו.